שלום, כאן ינאי דותן מהמרכז להעצמה במודיעין, מרכז טיפולים וסדנאות בגישה רוחנית ומעשית. אולי אתם כמוני כבעל עסק חווים את החוויה הזאת של למה כסף לא מגיע אליי. אני מתאמץ בשביל זה, אני מתפלל, אני עושה כל מיני דברים והכסף לא מגיע אליי. כשאנחנו בודקים את זה קצת יותר פנימה, אנחנו מגלים שבעצם מה שמנהל אותנו זה איזשהו דפוס של חסר. אנחנו מבקשים לעצמנו כסף ולא מבקשים לעצמנו שפע. שפע, כמו בעולם, זורם תמיד. הגשם נותן את גשמו, העץ נותן את פריו, הפרי נופל, מזריע את הזרעים וכן הלאה. המחזור הוא שכל הזמן יש תהליך של נתינה. הרבה פעמים כאשר אנחנו רוצים לעצמנו את הכסף עוד ועוד, אנחנו בעצם לא חושבים על הצד השני או בכלל, על כל הזרימה הזאת. אנחנו לא פועלים מתוך המקום של ווין ווין אמיתי. וכשאנחנו לא פועלים משם, אנחנו תמיד נהיה במצב של חסר. מה ההצעה שלי אליכם? הראשונה, תחשבו, כאשר אתם יוצרים איזושהי עסקה עם מישהו, או כאשר אתם מתכננים איזשהו מודל עסקי, או מה שלא יהיה, תחשבו פנימה, אמיתי, מה בעצם מנחה אתכם? האם מנחה אתכם כמה לי יוצא מזה, או איך גם אני נותן, אבל אני גם מקבל. העצה השנייה שלי אליכם, תרגלו נתינה. נתינה יכולה להיות כל נתינה. תנו שקל לקבצן. נתינה ללא כוונה לקבל מזה משהו. תנו פרח למישהו. תגידו שלום למישהו. כל דבר שהוא אך ורק נתינה מבלי צורך לקבל. טיפים נוספים, תלחצו כאן על הקישור ואני אשמח לפגוש אתכם שוב. ינאי דותן מהמרכז להעצמה במודיעין, מרכז טיפולים וסדנאות בגישה רוחנית ומעשית. להתראות.